יש כל כך הרבה דברים מסביב, כל כך הרבה גורמים, שאנשים לא מבינים. אני חושב שאם אנשים היו יודעים עם מה אני מתמודד, הם לא היו מסתכלים על אותו דבר. דני אבדיה מתמודד עם הרבה. הערב בראיון מיוחד ומדברים עם שי האוזמן, הפורוורד שנבחרת ישראל בוושינגטון וויזארדס, חשף לא מעט מהקשיים שמלווים אותו. מאחורי הקלעים זה כמו בכל דבר, זה... יש הרבה לכלוכים ויש הרבה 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 דברים שאנשים לא רואים. תן אחד. ב-NBA יש המון המון אגו, בגלל שמדובר בהמון המון כסף. וכל אחד יש לו משפחה לפרנס, והורים, וחלומות להגשים. בסופו של דבר, אתה מתנהל כמו רובוט. בעונה. קרה לך שקמת בבוקר במלון ולא זכרת בעביר אתה? אני, כן. שבא לך. אתה לוקח השנייה כאילו לפתוח את החלון, אני בקליבלנד, או אני ב-LA. החיים כשחקן מקצועני ב-NBA יכולים להיות נוצצים. אבל אבדיה העיר את הזרקור על המאבק הפנימי, שלפעמים מושפע, לא רק ממה שקורה על המגרש. אני לבד, תחשוב שאני כל יום לבד, כל יום לבד, לבד, עם החברים שלי מהקבוצה כמובן, אני לא עכשיו מתמסכן, אני יודע שאני מסוגל לעשות ממוצעים טובים, אבל הרבה פעמים מה שעוצר אותי מלעשות את הדברים האלה, זה הפן המנטלי, והרבה פעמים אנשים רואים אותי בטלוויזיה, כאילו אין לי חשק, או לא אין לי חשק, או שעובר עליי משהו, כי באמת עובר עליי דבר. ולא יודעים מה עובר עליי. ולא יודעים מה עובר עליי. גבירותיי ורבותיי, נבחרת ישראל, מודחת באליפות אירופה, אכזבה ענקית. אני חושב שהחדר הלבשה לא היה הכי מוחזק טוב. מה הייתה הבא? היה הרבה מחנות בתוך החדר הלבשה, והיה תחושה שגם שניצחנו וגם שניצחנו משחקים, אז אף אחד לא באמת היה שמח. היה קצת רעיל. היה מאוד רעיל. למרות שקמפיין מוקדמות המונדו בסקט נגמר במפח נפש, אבדיה לא נרתע מהביקורות שהופנו אליו. תזרקו עליי ביקורות, תזרקו עליי שזה באשמתי, תזרקו עליי שאני לא שיחקתי בשיטה הנכונה, ואני הפרעתי לנבחרת, אין בעיה. אני שואל אותך... אין לי בעיה לקחת את זה עליי, אבל האם זה באמת נכון? כולם יודעים על הקשר שלי ושל ים הדר, ואני חושב שהקשר הזה לא יתאים להרבה אנשים בנבחרת. כן רצינו לשחק ביחד, ולא נתנו את האופציה הזאת שנשחק ביחד. גודס. כן. המאמן. בין היתר. בינתיים הנבחרת החלה בקמפיין חדש, תחת מאמן חדש. אריאל בית הלחמי, מי שהדריך את אבדיה לשתי אליפויות אירופה בעתודה. הוא לקח אותי לעתודה שהייתי בן 17, 3 שנים מתחת לכולם. נכון. והוא האמין בי, והוא נתן לי, והוא העלה אותי מהספסל, ועזר לי באמת להיות מי שאני היום. דני with a crossover. Count the bucket by Denny. Oh wow. Did I just see something new right there? אני מרגיש גם שאני מתחיל להבין את המשחק יותר וגם מכבדים אותי יותר, אני כבר פחות ילד. ב-NBA אבדיה עומד בפני עונה גורלית. וושינגטון העבירה את ביל ופורזינגיס, ודני יודע שהתפוקה ההתקפית שלו תהיה תחת זכוכית מגדלת. יש מקבצים רעים, בתוך 82 משחקים. נכון. אז יש 10 משחקים כאלה ו10 משחקים כאלה. לא יודע למה אני לא זורק. אני... לא יודע. יכול להיות שאתה אוברסינקינג. יש מצב, לא יודע למה אני לא זורק. ולמרות כל הלחץ, אבדיה שומר על חזית אופטימית ומלאת ביטחון לגבי האתגרים העתידיים שיוצבו בפניו. מה אליפויות? אתה עוד תיקח בקריירה שלך? זה יהיה. אני יודע שאני שחקן של אליפות. גם אם אני לא אהיה השחקן הכי טוב בקבוצה, או גם אני לא אהיה אולסטאר, אני שחקן שצריכים בקבוצת אליפות.